טוב, יש לנו משחק בין רונן לבין אופק. רונן שחור ואופק לבן. וזה לא ג'וסיקי. זאת אומרת... זה ג'וסיקי שהוא לא טוב ללבן. נלך ככה. זה אפילו פחות טוב. זה לא ג'וסיקי כבר. בכלל, אם לבן רוצה לקראת את הפינה הזו, הוא יכול ללכת עוד אחד, שחור לא יכול לחתוך פה. אין לו שום דרך להשיג משהו טוב. הוא יכול אם ממש רוצה לחיות, אבל זה גרוע. אבל שהוא לא יכול, אז הוא חייב לשחק מכאן, זה הרבה יותר טוב ללבן. זה ג'וסיקי. זה לא ג'וסיקי. וגם זה לא ג'וסיקי. הוא לא חייב להגן כאן. אפילו אם שרון משחק פה ולבן מתעלם, אז בהמשך זה סנטה. לבן לא יכול לחתוך, כאילו זה לא סנטה, זה פשוט ממש טוב, כי לבן לא יכול לחתוך. כי האבנים האלה מתות. אז זה פשוט לא טוב ללבן. זה אפילו פחות טוב. לפחות תראה לשחק פה. לפני שהוא חושב בכלל מה לעשות, צריך לשחק כאן. טוב, יכול פשוט... לא יודע, משהו כזה. יכול גם להגן אם הוא ממש טוב, לא כאן. ממש אם מגנים אז זה פה פשוט, זה לא נראה לי מספיק טוב. זה רק משהו כזה. וואו, זה מהלך ממש קטן. וזה מהלך שהוא פחות טוב אפילו מלהעביר את התור, כי אם הסולם עובד פה ללבן, לבן משחק פה. שימו שהמהלך A14 הוא מוריד ליברטי לשחור ברגע ששחור ישחק. ברגע ששחור צריך ללכת לכאן נניח, אז A14 מוריד לו ליברטי. זה מהלך ששחור היה יכול לשחק אולי בלי זה. אבל אם זה המהלך הזה של לבן הוא אתרי. זה מהלך שהוא פחות טוב מלהעביר את התור. זה לא טוב. הסיבה שזה לא טוב היא כי מבחינה לוקלית זה לא ג'וסיקי. זה ג'וסיקי ששחור משחק אותו רק כשלשחור יש אבן או כאן או כאן או משהו באזור, כי זה מונע מלבן להתרחב עד הנה, שלכאן הוא רוצה להתרחב, וכאן יש לו כבר אבן. כך שזה טוב ללבן. אפילו אם הוא מגן עכשיו, זה טוב ללבן. וזה ממש רע ללבן. פשוט ככה. אין, לעומת הפינה הזאת, שבה יש את האג'י, שלבן יכול פשוט לחיות, אם הוא רוצה. ככה. פינה שאין באג'י בכלל, זה ממש טוב לשחור. החתך הזה, מאוד אצבע אם הוא עובד. אבל שחור צריך להמשיך עוד אחד. בוא נראה אם זה עובד. טוב, זה כנראה לא עובד. ככה. זה לא עובד. מה שמשאיר רק את זה, זה כבר עלול לעבוד. זה גם לא בטוח. כאן לבן לא יכול לשחק. כי הוא מת. אפשר לשחק משהו בסגנון הזה. ואז אפשר לעשות דברים כמו למשל המהלך הזה כאן. עכשיו אם לבן מגיב פה, זה אתר על שתי אבנים. ולבן מת. עכשיו לבן חייב להגיב כאן. אבל אז שחור משחק פה, כאן, אתרי, אתרי,
טרי. אז באמת, משאיר לבן רק אפשרות אחת. של שחקן. הוא חייב כנראה לשחק פה, לבן חייב לשחק פה. לא יודע, זה כבר מסובך. אם פשוט ככה, אז אני מניח שלבן מנצח באחד. לא. לא. פה סקי? האם זה סקי? זה לא רושם. אם לבן פשוט משחק פה. אז שחור לא יכול לשחק כאן כי אז הוא נכנס לאתרי, שחור חייב לשחק כאן, לבן חייב לשחק כאן, וזה סקי. אבל אולי יש עוד דברים יותר טובים. אולי שזה סנטר, ככה שהחתך כאן לא עובד. אז לבן יכול לשחק כאן. זה לבן לוקח באחד. זה לא עובד. שאומר טוב, האמת שהסקי הזה הוא סביר כי שחור מקבל גם סנטר. אולי ויש משהו אחר יותר טוב לבן? לא נראה לי. רגע. לא. כאן זה סקי כבר. אני משחק פשוט פה. זה די דומה. די דומה. וגם סקי. הסקי הזה לא מספיק טוב לשחור, לא מספיק טוב. זה אומר ששחור צריך פשוט לחבר אולי. עכשיו אם לבן מחבר, אז שחור לא ישחק כאן, ישחק כאן. אבל זה נותן לבן אפשרות לעלות כאן. ואז פה מקבל את הדחיפה הזאת, אבל שהוא גם מקבל פינה מאוד גדולה, אז כנראה מספיק טוב לחבר כאן, וזה טוב לשחור. אבל זה פשוט רע, זה לא... זה חטא שאין מה להגן ממנו. עכשיו שחור יהיה בבעיה מאוד רצינית. וואו, זה חתיכה טוב. גם שתי אפשרות, או שמחברים, או שפשוט מוותרים על האבן הזאת, כי היא לא כל כך חשובה. זה נותן יותר מדי ללבן. עכשיו לבן יכול גם להתחיל מזה. זה מהלך שפשוט גומר את שחור. כל מהלך ששחור ינסה לעשות פה זה דאבל אתרי. אבל האפשרות היחידה שיש יותר מאחת זה או לחבר כאן, שזה מגן מהדאבל אתרי, זה יש רק אתרי אחד, או לחבר, שניהם מאוד גרועים, בצורה ממש חרה לשחור. מה לבן עשה? זה לא מספיק מעניש. החילוף הזה ממש עוזר לשחור. עכשיו החתך פחות מפחיד. אני בתור לבן לא הייתי מגיב ל-F16. לא רואה סיבה להגיב לזה. לא יודע, הייתי ממשיך לשחק כאן איפשהו.
זה נראה די גדול. כן, זאת טעות של שחור שהוא הגיב כאן. להתיר פשוט לעלות. זה לא עובד. לנו פשוט לאכול את כל האבנים האלה. ככה, ככה. אם משחקים כאן זה גם כנראה טוב ללבן. לא, זה ברור שזה טוב ללבן. אבל שחור יכול עוד איכשהו להילחם. זה ממש טוב ללבן בכל מקרה. זה מיותר, לא צריך להוסיף עוד מהלך. שחור מת גם ככה. גם זה מיותר. כל המהלכים האלה. המהלך הזה לא מעניין לעשות שום דבר. זה לא מספיק אגרסיבי. נמשיך להתקיף, המהלך הזה מאוד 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 פסיבי. בוא נראה, יש כאן דרך יותר טובה. חושב על המהלך הזה. לא. טוב, זה כנראה בסדר גם. לא יודע, נמשיך לדחוף כאן, אבל מרגיש לי קצת. אבל יש משהו יותר טוב, נגיד להתקיף את האבן הזאת ואז, לא יודע, משהו כזה. נהיה יותר אקטיבי קצת. עכשיו, אם שחור מנסה לחתוך, אנחנו יכולים להקריב את האבן הזאת, זה לא בעיה. זה לא מספיק אקטיבי. אם כבר אז לקפוץ כאן, אבל הייתי פשוט ממשיך מהצד הזה. זה יותר קשה, תראה להמשיך לדחוף, אבל זה מה שצריך לעשות. לא רואה סיבה לשחק כאן גבוה. אבל אני יכול פשוט לשחק פה, וזה טוב ללבן. לא רואה סיבה. ובגלל שיש פה קיר כל כך גדול לשחור, אני גם כנראה הייתי מתקיף מצד שני דווקא, לנסות לנצל את הקיר בשביל להתקיף, ולא בשביל ליצור כל כך, כי העניין הוא שמשתמשים בו בשביל ליצור שטח, ולא מספיק שטח, בשביל הקיר הענק הזה, חייבים להתקיף איתו. זאת אומרת להיכנס כאן לפינה, משהו כזה, לפחות. זו צורה פשוט נוראית. וגם, זה שוב פעם חוזר לג'וסטיק שאמרתי שהוא לא טוב ללבן. גם פה הוא לא טוב ללבן. בדרך עם האבן כאן, כי אז פה יכול ישר להתקיף.
הוא יעשה את זה, תבד בין שני אלה, בין E3 ל-C3. אם משחקים C3, אז כנראה שחק פה. לא נראה לי מספיק מתקיף, לא מספיק. אז אולי פשוט כאן. אם אבל משחק D3, אז אנחנו משחקים פה חנה, ולבן מגיב, אפשר לחתוך. אולי חתך הזה כרגע לא מספיק. לא מספיק טוב. עכשיו אולי המהלך הזה. ואז אם שחור עושה פה הנה ולבן מגיב, אז יש פה אתרי ואז אפשר לפתוח. אבל לבן פשוט לא יגיב להנה הזה. אנחנו משחקים קודם כאן, אז לבן יגן. זה מסובך. זה לוקלית כנראה טוב לשחור, אבל לא יודע אם זה מספיק מעניש, כי המהלך הזה ממש נוראי. לא יודע, אולי בכל זאת? לא, לא. אולי זה. יכול להיות שזה. המהלך הזה אפשר לחתוך פשוט. אין ללבן דרך להגן, שאני רואה כרגע. גם פעם, אין שום סיבה להגן פה. פה יכול לעשות נוקי, וכאן אין פה דרך לחתוך את האבנים האלה. הכל בסדר. חייבים ברמות האלה, כמעט כל השחקים, אתם חייבים לפני שאתם משחקים, לפני שאתם מגיבים המהלך של היריב שלכם, לחשוב אם אתם צריכים להגיב שם או לא, מה הוא מהם לעשות. כי בערך בחצי מהמקרים אתם תבינו שהם לא מהם לעשות שום דבר, ואז חבל סתם לבזבז מהלכים על זה. זה מהלך מיותר. זה גם כנראה מיותר. אני לא חושב שיש פה דרך להרוג את... להרוג, בוא נראה. עוד אתפלא אם יש פה דרך להרוג. לא, אין מצב. שום דבר. אין פה כלום. זה מהלך שממש עוזר לשחור לשמור על הפינה. אני פה בתור לבן הייתי ישר נכנס לפינה. פחות לוקאלי, יש גם צד שמאל שנראה לי יותר גדול. עדיף להיכנס לפינה. זה הולך ככה, יש פה כל מיני ג'וזקים. אחרי שלבן עולה, בדרך כלל אנחנו דוחפים כאן. עדיף. זאת משאירה הרבה אדי של החיתוך. שהוא יכול לעבוד אגב מיידית פה. כן? אין לשחור דרך להגיד מהחיתוך הזה. חייב להקריב את האבן. תראי.
חושב ששחור יכול להגן כאן, כי אם לבן משחק פה אנחנו לא נגן על השתי אבנים, אנחנו פשוט נקריב אותן. שחור בסדר. עכשיו אנחנו כבר בטוח יכולים להגיב כאן. אוקיי. או, נזכר אותו. לבן כמובן היה צריך לחבר שם. אוקיי. אין פה שום דבר. אוקיי, באמת. אין פה מה לעשות. לא יודע, מהלך איפה הוא שיחק. זה גם מהלך שלא מעניין לעשות שום דבר, אני גם הייתי מתעלם פה. חתך על איזה אוברפליי. אבל... הראשון החתך הזה לא מאיים על שום דבר של שחור. שחור בסדר גמור, הוא יכול פשוט... הוא לא חייב לשחק. טוב, יש פה דאבל אתרי אבל הוא לא בדיוק. כי האבן עוד לא חשובה. אפילו אם שחור פשוט משחק כאן, מאיים לאכול. זהו, אין יותר על מה לאיים. שחור מוביל בהמון. וואו. זאת חתיכת טעות. לא נעים. כן, אם שרון מחבר פה הוא כנראה עדיין מוביל. כן, עדיין מוביל. האמת היא שיכול להיות שגם ככה הוא עדיין מוביל. כי שחור גם קיבל פה המון. שחור יש את כל... אני חושב ששחור עדיין מוביל כאן. אני לא בטוח אבל. רק צמוד. טוב, עכשיו הוא כבר לא מוביל. הירידה לשורה הראשונה זאת טעות מאוד נפוצה של מתחילים במקום לחבר כאן. שימו שברגע שאתה יורד לשורה הראשונה אז לבן יש את זה בסנטה. לבן יוצא פה בגוטה בכל מקרה. עכשיו אם אתה משחק פה במקום זה גוטה גם, לכן מה שיקרה זה שלבן יקבל את זה בסנטה. למעשה פה אפילו שחור לא יכול לשחק כאן כי שתי אבנים מתות, אז הוא חייב לשחק פה. עכשיו בואו נראה לכם את ההבדל בין שניהם. הנה, לא. איפה הוא שיחק? אוקיי. לא זה. סבבה. זה הבדל שאותו כמות, כאילו שני הצדדים, שיחקו אותה כמות מהלכים באזור. שכאן יש לשחור הרבה פחות שטח. לכן לבן פה מחבר ולא יורד למטה. למה לא פשוט להגיב? אני לא חושב שהמהלך הזה טוב ללבן כי החילוף הזה הוא יכול להיות טוב לשחור כי שחור יכול להיכנס בפינה יותר עמוק מאשר מה שהוא יכל כאן. בתור לבן לא הייתי משחק באזור הזה בכלל. כל המהלכים האלה כאן הם סנטה. ועדיף מצד שני זה גם סנטה. האמת שפה אפילו יש עוד כנראה קורסקי, אבל זה מאוד מסובך, אני גם לא אזכור את הווריאציות. קרה שאולי שחור פשוט ישחק את זה מאוד גדול ללבן.
פשוט להגן כאן. טוב, זה כבר אנד גיים. אין עוד הרבה מה להגיד, בואו נראה אם לא קרה איזה משהו ממש רע. אתה יכול לחבר את ה... אין בו שום בעיה. ככה זה לא עובד, יש לשחור שתי עיניים. עוד שיש לו אפילו שתי עיניים בסנטר האמת. אם הוא עושה קודם אתרי כאן. בואו נראה. הוא מצלם. אם לא נפלו לשחק פה אז יש שתי עיניים. הוא מתחיל מזה, אז זה גם שתי עיניים. המהלך היחיד בעצם זה כאן. כן, יש פה כוח. צריך להגיב שם. זאת אומרת, אחרי זה צריך להגיב. שוב, הנה, שוב פעם. וואו. אני הייתי ממש מפחד פה בתור שחור. שחק. דבר ראשון, זה טוב, האמת שאם לבן מוביל אז הוא לא צריך לנסות כל מיני דברים כאן. הוא מוביל. אבל זה ממש לא פשוט להרוג את הפינה הזאת. אפילו בשלב הזה. זה אפשרי כנראה, אבל ברמות האלה זה כנראה לא אפשרי. עכשיו, זה פשוט מת בצורה הזאת. אבל אחרי שחור משחק פה, בגלל שיש את זה בסנטה ואת זה בסנטה, צריכים כבר להתחיל לחשוב, נגיד מהלכים מהסוג הזה, מי עמוד ראשון, שחור או לבן. התשובה היא כנראה, לא מפה אולי, אלא מפה, התשובה היא כנראה שחור עמוד ראשון. כן, שחור עמוד ראשון פה. לבן מוביל גם ככה, זה לא כזה קריטי. אוקיי. זה לא עובד, רגע. לא עובד. וואו! תאכלים. אין פה שום דבר. טוב. לבן ניצח ב-43. טוב, משחק טוב.